רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות. לבריאות, שעה בענייני רפואה, סגנון ואיכות חיים, עם עופרה נחמד. ערב טוב ושלום רב, עכשיו 8:06. אתם מאזינים לרשת ב' של כל ישראל, התוכנית לבריאות, שמביאה לכם את החידושים בענייני רפואה, בריאות, איכות חיים וסגנון חיים, וגם מחשבה חיובית. ערב י"ט בטבת, התוכנית הראשונה בשנה הזאת, בעשור הזה, ואנחנו עוסקים בנושאים המרתקים של התזונה ומקדמים ספר חדש שיצא בימים אלה, רק לא דיאטה. ומארחים שתי מומחיות בתחום. אחת בתחום העבודה בשטח, עם מי שרוצים לשמור על אורח חיים וסגנון חיים נכון ובריא, ומי שבא מתחום האקדמיה, החוקרת, אף מי שאולי תציל אותנו מהשמנה, תכף נשמע. באולפן ז'קלין אלקיים המפיקה, טכנאי אהוד סטמלר, ואני עופרה נחמד, והגיעה העת להציג את האורחות הנכבדות שהגיעו לאולפן כאן בירושלים. אז נתחיל איתך לאה רזניקוביץ', מקדמת בריאות ואחות, מחברת הספר רק לא דיאטה. כולנו מחזיקות את הספר כאן על השולחן. את גם עוסקת בהדרכות של חולי לב, סוכרת וכל גורמי הסיכון למחלות לב וכלי דם. אז ערב טוב לך. ואת טרחת ואת מחיפה. ודוקטור יוספה אברהם, שעשתה בקרה מקצועית לספר, וכך גילינו... יחד עם פרופסור בארי. אליוט בארי, שהוא גם מתארח בתוכנית הזאת מדי פעם, וכך גילינו אותך. לא ידענו על קיומך עד עכשיו, נראה לי שאנחנו מעכשיו נכונן איזה ידידות, ואת מהמחלקה למטאבוליזם ותזונת האדם, מבית הספר לרפואה של האוניברסיטה העברית והדסה, ואת עומדת בראש צוות שבין היתר מפתח תרופות לירידה במשקל, והתבקשת כבר להביא לנו את התרופה. יפה? טוב, טוב. כמעט. כן. אז תזכירי כשהיא תהיה, אז אנחנו נהיה... אנחנו ראשונים. נהיה ראשונים. אז כבר שהצגנו את הנושא של התוכנית, פנו אלינו ושאלו, אם זה לא רק דיאטה, אז מה כן, לאה רזניקוביץ'? קראתי לספר רק לא דיאטה, כי זה בעצם משפט שאני אומרת אותו למטופלים שלי כבר הרבה מאוד שנים. אני עוסקת בהדרכות פרטניות כאמור, ואני תמיד אומרת להם, דיאטה זה מבצע. כל הדיאטות הן מבצע, מבצעים תמיד מסתיימים. וכשמסתיים המבצע הזה, אז אנשים בדרך כלל חוזרים לאכילה קלוקלת שלהם, ברוב המקרים, והעלייה במשקל היא מהירה מאוד. ולא רק שהיא מהירה, זאת אומרת, זה מכפיל את המשקל שלו. כן, ככל שהדיאטה קיצונית יותר, אז העלייה במשקל היא בדרך כלל גדולה יותר ומהירה יותר. כן, אני רואה שאת מהנהנת, דוקטור. כן, מה שקורה זה בדרך כלל, כאשר אתה מפסיק לאכול או אוכל מעט, אתה מוריד את הקצב המטאבולי הבסיסי. ומה שקורה ברגע שאתה מתחיל שוב לאכול, אתה עולה במהירות במשקל, ואם אתה לא עושה פעילות גופנית, אין לך גם מסת שריר שתנצל את האנרגיה, ועולה במהירות במשקל, ואף הראו שעולים יותר מהמשקל ההתחלתי. אז לכן, ששאלתי אותך, שראינו על דיאטה שמתפרסמת לאחרונה, דיאטת היום כן יום לא, זאת אומרת, יום הרעבה ויום אתה יכול לאכול כפי יכולתך. אני לא הייתי כל כך מאושרת מזה, מכיוון שא', אנחנו לא יודעים איך משפיעה דיאטה כזאת על הבריאות. דבר שני, ההתעסקות הבלתי פוסקת במזון, שקילה ואכילה והכנה וספירה גורמת להפרעות אכילה שאנחנו מכירים, אם זה לאנורקסיה נורבוזה, לבולימיה נורבוזה, ומצד שני להשמנה, ולכן אנחנו מעדיפים בעצם, כמו שמציעה לאה בספר שלה, רק לא דיאטה, בעצם שינוי באורח חיים. כאשר היא טוענת שבעצם חיסכון של 100 קלוריות או משהו ביום יכול בעצם לגרום לירידה של 5 קילוגרם במשקל בשנה. ושינוי אורח חיים, שהוא בעיקר ספורט
ושמירה על מה שאוכלים, פחות או יותר. אז לאה רזניקוביץ', למה בכלל כתבת את הספר הזה? כי אמרת לי קודם שזה איזה מין סוג של שליחות? אני מתייחסת לספר כאל סוג של שליחות. האמת היא מה השליחות? לגרום לאוכלוסייה להתהלך יותר רזים? אחד הדברים הבולטים בספר שלי, שברוך השם בא לידי ביטוי כבר עכשיו, חודשיים אחרי שהוא יצא לאור, זה יכולת ההשפעה שלו על האנשים. טמון בו פוטנציאל גדול מאוד לגרום לאנשים לשנות התנהגויות. הספר יצא לאור לפני כחודשיים, וכבר, ברוך השם, אני מקבלת משוב מעשרות אנשים, כמעט כל יום, שמתקשרים אליי ומרגישים צורך לספר לי על שינויים שהם עשו בעקבות הספר. וזה דבר שמרגש אותי מאוד. אז מה בעצם עשו? איזה שינוי? מה את מציעה? השינויים שהקוראים מספרים לי הם קודם כל הפסקה של ממתיקים מלאכותיים, שזה אחד באמת הנושאים העיקריים שאנחנו נדבר עליהם. אנשים מתחילים לבצע פעילות גופנית בעקבות קריאת הספר. אנשים מפסיקים לאכול מרגרינה, שאני מתייחסת לנושא הזה. אבל תגידי, זה לא כבר ידוע? אני חושבת שאולי בגלל שאני תוכנת את זה כל כך בתוכנית, אז היה נדמה לי שכבר עוד מעט מרגרינה זה בכלל, יכתבו על זה אסור לשימוש, לא? באופן כללי, כל הדברים שאני עליהם מדברת בספר, הם לא דברים ממש חדשים, הם דברים שתחנו אותם כבר שנים. המיוחד בספר שלי, זה שאני מגישה את הנושאים האלה באופן שונה מהמקובל, באופן שמשאיר את הקוראים לפעמים פעורי פה, הקוראים לא יכולים להישאר אדישים אחרי מה שהם קוראים, ובפועל מה שקורה הם אכן משנים התנהגויות. כן. אז אני ראיתי שאת מעניינת, דוקטור יוספה אברהם, רצית להגיד משהו? אני התרשמתי מהספר, הספר מאוד מעניין. מה שמאוד אהבתי זה שהיא פשוט מדברת בגובה העיניים לאנשים, כלומר, אנשים מכל שכבות האוכלוסייה בעצם יכולים להתמודד עם הספר, ולא דווקא אנשים שמכירים יותר מתמצאים בנושא של רפואה או ביולוגיה או כל זה. זה מצא חן בעיניי מבחינה זאת. אז נתת לנו רמז של להוריד, 100 קלוריות ביום, ניתן לנו 5 קילו בשנה. כן? אז איך זה הולך? מה למשל? מה להוריד? יש לי בספר, אחד הפרקים הרציניים בספר, זה על שומנים. אני מדברת בהרחבה על השומנים, על החשיבות של הפחתת השומן, ואני בעצם מביאה דוגמאות מהיום-יום. כיצד אנחנו יכולים באופן מאוד פשוט, שלא מצריך אותנו להקרבה ולהרגיש שאנחנו רעבים, איך אנחנו מורידים את השומנים. ובקלות אנחנו יכולים אז היית מורידה שומנים, או היית מורידה פחמימות, או שזה לא משנה? שקלוריות זה קלוריות זה קלוריות. צריך לציין שבעיקר מה שחשוב זה להוריד שומן טרנס, שזה המרגרינה, ובעיקר שמנים רבועים. ומכיוון שיש חשיבות לשמנים בלתי רבועים, אנחנו יודעים על האומגה 3, השמן דגים, שיש לו חשיבות רבה, ואנחנו עושים עליו מחקר שאני אוכל לתאר אותו, ואנחנו יודעים על שמן הזית, שיש לו חשיבות רבה, האומגה 9, החומצה העולית, ולכן אי אפשר לדבר באופן כללי על שמנים. אבל שוב, מה שלאה מזכירה בספר שלה, וזה חשוב לדעת, כלומר, אנשים קוראים ששמן זית הוא בריא, הם לוקחים את הבקבוק ושותים חצי בקבוק. וזה אסור לעשות. כלומר, צריך למדוד בדיוק במסורה את מה שאני מתכוונת, את גם רואה את זה בטלוויזיה, שלוקחים את הבקבוק והופכים אותו. אז תפרי את הסיפור עם השמן, לאה. את הסיפור שלי עם האחראי, סיפור שמופיע בספר, פשוט קראתי אותו. מה שמיוחד גם בספר שלי, אני מביאה דוגמאות מחיי היום-יום שהופכים אותו בעצם ליישומי, והייתה לי איזו חוויה מאוד נחמדה שקרתה לי ממש בזמן שכתבתי את הפרק על השומנים. התארחו אצלנו זוג חברים שבאו לבשל אצלנו אוכל מרוקאי, אנחנו מאוד אוהבים אוכל מרוקאי, והם הגיעו למטבח שלי, מצוידים בכל החומרים, השתלטו לי על המטבח והתחילו לבשל. ואחד מהדברים בתפריט היה הדג המרוקאי. אחראים, כן. ואני הבטחתי להם שאני אעמוד בצד, ואני לא אפריע להם, וזה לא היה דבר של מה בכך בשבילי לעשות את זה, ואכן ניסיתי מאוד לעשות את זה.
והכל היה בסדר עד לרגע שהחברה שלי פתחה את בקבוק השמן והתחילה לשפוך ממנו לתוך הסיר. והיה לי קשה להתמודד. כמעט התעלפת. אז הייתי צריכה לעבור איזו מדיטציה קלה כדי להתאושש. ואמרת, אני לא מדברת בינתיים. בכל אופן, נתתי לה לבשל איך שהיא מבינה, עם כמות אדירה מאוד, גדולה מאוד של שמן. היא לקחה חצי כוס שמן, והכניסה לתוכו את התבלינים, ואת כל הכמות הזאת היא הכניסה לתוך הסיר. זה היה לי באמת קשה נפשית להתמודד עם זה. אבל מה שקרה, פתאום מסתבר שיש לנו 14 סועדים ליד השולחן, והסיר הבודד לא הספיק. אז נאלצנו לקחת סיר נוסף, ואז עלתה לי המחשבה שהנה זה רעיון נהדר לעשות ניסוי, קראתי לזה ניסוי מדעי. אתגר. והצעתי לחברה שלי, שכנעתי אותה, שסיר אחד היא תבשל בדיוק באותו אופן שהיא מבשלת את הסיר הראשון עם המלא שמן, אבל עם כמות של כפית אחת של שמן בלבד, שאותה אני הכנסתי לסיר. וככה באמת היה, התבשלו 2 סירים, ואחד עם כמעט 3/4 כוס שמן, ואחד עם כפית אחת בלבד של שמן שאני הכנסתי. ומה שקרה בזמן הסעודה, אני חילקתי את הסועדים לקבוצת בקרה וקבוצת ניסוי. ניסיתי ניסוי. חלק מהאנשים קיבלו דג עם שמן וחלק בלי, והתחלתי לשאול את הסועדים מה הם מרגישים הבדל, ואף אחד לא חש בשום הבדל, כולל החברה שלי שהיא ממוצא מרוקאי, שהיה לה מאוד קשה עם זה, אבל היא אכן הודתה שאין שום הבדל בין השמן. אז מה היה? תוספת מים? הוספת מים במקום השמן? במקום לקחת כוס שמן ולהכניס לתוכה את התבלינים, לקחתי כוס מים רותחים, לתוכה הכנסתי את התבלינים, ואת זה שפכנו לתוך הדג, והתוצאה הייתה פשוט נהדרת. והרעיון בסיפור הזה, קודם כל, מלבד זה שזה סיפור באמת נחמד, וזה קרה, זה שבאמת אנחנו יכולים לבשל את המטעמים שאנחנו אוהבים, עם מעט מאוד שמן, וזה לא יפגע בטעם שלהם. אז דיברנו הרבה על שמן, מה עם קמח? מה עם הפחמימות? מה את אומרת, דוקטור יוסף? פחמימות דווקא הן חשובות מאוד, מכיוון שהן נותנות הרגשה של סובה. ולא היית מורידה את הפחמימות, נגיד, אומרים בדרך כלל, אם אתה רוצה להוריד 100 קלוריות, אז תוריד 2 פרוסות לחם או פרוסת לחם? לא, אני חושבת שפחמימות חשובות. כלומר, אם אנחנו אוכלים פרוסה לחם מלא בבוקר ופרוסה בערב, אנחנו בעצם מרגישים הרגשה של סובה, ויכולים להתמודד עם ירידה במשקל והכל. וכאשר את מורידה את רמת הפחמימות, את בעצם, אז קשה לך, רמת הסרוטונין במוח היא יורדת. הסרוטונין זה נורוטרנסמיטור, שגורם לך להרגשה של סובה, נותן לך הרגשה נעימה. טובה. והרמה שלו יורדת במרווח הסינפטי, ואז את יכולה להרגיש שאת מדוכאת, את יכולה להרגיש, וקשה לתמוך בדיאטה כזאת לאורך זמן. אם כי, אם את מורידה את רמת הפחמימות בדיאטה, ומשתמשת אך ורק בחלבונים, אבל לתקופה קצרה, את יכולה לרדת במהירות במשקל, מה שלא מקנה הדיאטה עם הפחמימות. אבל אנחנו לא מדברים על דיאטות, נכון? מה את אומרת? נכון, לא מדברים על דיאטה. אני רק עושה כל רגע מעברים ככה לבדוק, כי זה שאלות שמציפות בדרך כלל, שואלים אותנו בדרך כלל. כן. ופחמימות חשוב האם זה פחמימות מורכבות, כלומר אם את לוקחת פחמימות מורכבות, כמו למשל מעדשים או לחם מלא, אז בעצם הן שומרות על רמת סוכר קבועה בדם, ואז את מרגישה הרגשה של סובה, לעומת פחמימות שאת אוכלת חתיכה שוקולד, ואחרי זה גומרת את כל החבילה, שמעלות את רמת הסוכר בדם ומורידות אותה מיד. כן, אז... הסוכר אוהב חברים, לא אוהב להיות לבד. בדיוק, כן. כן, לאה. אני בספר שלי הרחבתי את הדיבור על ההבדל בין דגנים מלאים לדגנים מזוקקים. כלומר, קמח מלא וקמח לבן, זה הבדל של, הגדרתי אותו, הבדל של כמעט בין טוב לרע. וזה בעצם הדגש בפרק הזה. אני משכנעת את הקוראים לעבור לקמח מלא. כי ההבדל הוא באמת של הבדל גדול מאוד. כל הוויטמינים, כל המינרלים נמצאים בקליפה של הדגן, שאותה אנחנו מאבדים בקמח הלבן. וגם בפרק הזה אני פשוט מלמדת, מלבד ההסברים שלי למה זה כל כך חשוב, אני גם מלמדת איך תכלס לעשות את זה. איך לעבוד במטבח, איך לשנות מתכונים,
לעבור מקמח מלא, קמח לבן, יש לי שם גם מתכונים של... קמח לבן לקמח. כן. יש שם גם מתכונים של קמח מלא שפשוטים מאוד. זאת רוצה להגיד שאפשר לעשות עוגות, או שעוגות כבר זה גם פסה? אפשר לעשות עוגות ואפשר לעשות מטעמים עם קמח מלא. כן. וליהנות. והסוכר, עכשיו אנחנו נגיע למצב של הדיבור על הסוכר, על הממתיקים המלאכותיים. כן, ממתיקים מלאכותיים זה באמת נושא רחב מאוד, נושא מרכזי בספר שלי. אני מתייחסת אל הפרק של הממתיקים המלאכותיים כאל הפרק החשוב ביותר. כי מה את אומרת בעצם? הממתיקים המלאכותיים שכבשו את העולם מהווים בעצם את אחת ההצעות הגדולות ביותר שנחתו על האנשים. ואמירה הקשה אחרי הסוכר הלבן בעצם. אף אחד מה יותר גרוע? זהו, שגם הסוכר הלבן גורם לנזקים גדולים, במיוחד שהוא אסור לסוכרתיים. לכן יש כאן בעיה. מצד אחד היא מציגה ממצאים שבאמת יש נזק בממתיקים המלאכותיים. מצד שני צריך לבדוק את הממצאים האלה. האם לקחו את החיות או את החברים ונתנו להם כמויות אדירות של ממתיקים, והסמך זה הגיעו למסקנות מסוימות? אז בואי נראה, קודם תציגי, מה בעצם את אומרת לאה רזניקוביץ' לגבי הממתיקים המלאכותיים? אני רוצה רק להעיר הערה לגבי הסוכר. אף אחד לא ממעיט בנזקיו של הסוכר הפשוט. זה לא השתנה. הגישה לסוכר הפשוט לא השתנתה. אבל מה שברור היום, ובעיני הרבה מאוד מדענים, זה שהנזקים של הממתיקים המלאכותיים הם הרבה יותר חמורים מאשר הנזקים של הסוכר הפשוט. וזה השינוי פה בעצם. אז דיאטניות היום ממליצות מה? לצערנו הרב, הרבה מאוד דיאטניות, וגם אנשי מקצוע נוספים, כמו רופאים, ממליצים על ממתיקים מלאכותיים. בעיקר סוכרלוז תופס מקום נכבד מאוד בהמלצות שלהם. ועל זה יש חילוקי דעות. אז מה השליחות שלך בעניין של הממתיקים המלאכותיים? לספר את האמת שמסתתרת מאחורי הממתיקים המלאכותיים. אני נשאלת שנים רבות שאלה שהיא שאלה שלא קל להתמודד איתה. נשאלת על ידי המטופלים שלי, איך יכול להיות שהממתיקים המלאכותיים אכן כל כך מזיקים, ובכל זאת הם מותרים. רשויות הבריאות לא אוסרות את השימוש בהם, בעיקר ה-FDA. וזו שאלה שלא קל לענות עליה, מפני שרוב הציבור בעולם בטוח שניתן לסמוך על רשויות הבריאות, שאכן אם הם מאשרים חומר מסוים, אז סביר להניח שהחומר הוא לא מזיק, והם מרגישים שהם יכולים לצרוך אותו באופן חופשי. בפרק שלי אני מספרת את האמת שמאחורי הסיפור הזה. התשובה לשאלה הזאת היא תשובה מאוד מתסכלת, מאוד קשה. תשובה פוליטית. תשובה שמסתתרים מאחוריה גורמים כלכליים. בהחלט, כן. מסתבר שהרשויות הבריאות בכל העולם, בראשן ה-FDA, השיקולים שלהם הם לא רק שיקולים של בריאות הציבור, אלא הרבה מאוד שיקולים כלכליים, ולפעמים גם שיקולים פוליטיים, שלפעמים באים לפני השיקולים הכלכליים. הם לא רוצים להרוס את מגדלי הסוכר, למשל, או משהו כזה. הם לא רוצים לפגוע ביצרני הממתיקים המלאכותיים, בהחלט. כן. מה שמעניין זה, אם את ניגשת בסופרמרקטים או באירופה, את כמעט ולא רואה מוצרים של מכילים ממתיקים מלאכותיים. לעומת זאת, בארצות הברית ובארץ יש הרבה מאוד. אז שוב, אני חושבת שמשרד הבריאות צריך לבדוק את העניין. בדרך כלל אנחנו הולכים אחרי ה-FDA. כלומר, אם ה-FDA מאשר, אז גם בארץ מאשרים. אבל לאור כל הממצאים, באמת צריך לבדוק את נושא הממתיקים המלאכותיים, ואת הנזק שהם יכולים לגרום, ולעבור על המאמרים, ולראות האם יש באמת הצדקה, זאת אומרת, להגביל את השימוש בהם. כן, עכשיו... ואולי בכלל לא להשתמש, אלא לנסות לשתות את הקפה עם כפית סוכר, או חצי כפית סוכר, בצורה כזאת, להפחית את השימוש בהם, כן. אז מה את אומרת? מה אנחנו עושים באמת? לאה. מה אנחנו עושים? במקום. הפתרון האידיאלי ביותר. לשתות בלי סוכר. למשל, אני לא יכולה לשתות בלי סוכר, אז אני שמה, אני יודעת, ממתיק מהטבע. קודם כל, זה הכל עניין של הרגל.
צריך בהדרגה להפחית את כמות הסוכר. מי שצורך 2 כפיות, אז בהדרגה להגיע לכפית וחצי, כפית ורבע, באופן הזה אפשר לרדת. וכאשר עושים את הירידה בהדרגה, אז לא חשים בעצם במחסור. ותוך כמה שבועות אפשר להגיע וליהנות מהשתייה גם בלי שום סוכר. אבל יש ממתיק שהוא באמת, הממתיק היחיד שהוא טבעי לחלוטין, ועליו באמת אין ויכוח, הוא נקרא סטיביה. המודעות אליו הולכת וגדלה בכל העולם, גם בארץ. ניתן לרכוש אותו בכל חנויות הטבע. כן. זה רק המיצוי שלו די יקר, ואפשר אבל... מה את אומרת, יוסף? חומר טבעי... דוקטור אברהם. יוספה. קודם, חומר טבעי צריך לבדוק אותו. זאת אומרת, אני ראיתי שמצד אחד זה נכון מה שלאה כותב, מצד שני כתוב שעדיין זה לא אושר לשימוש בתור חומר שאפשר להשתמש בו במשך כל הזמן. כלומר, יש איזה הסתייגויות לגביו. כלומר, גם חומר טבעי יכול להיות רעיל. ולכן צריך שוב לבדוק את הממצאים האלה לפני שנותנים אישור לשימוש יומיומי בחומר מסוים. כן. מה שאני אומרת זה שאנשים בכירים מאוד בארצות הברית, גם רופאים וגם אנשים בתעשיית, אפילו תעשיית המזון, רומזים על אפשרות הקושי שמערים ה-FDA על מתן אישור ל-FDA לסטיביה הוא לא בהכרח קשור ישירות לנושא הבריאות. אז אותה פוליטיקה, את אומרת, אותו נושא. אז עכשיו תגידי, סטיביה זה צמח מרפא? מה זה? סטיביה זה צמח שהוא גדל, דרום אמריקאי הוא גדל באמריקה, שהוא נמצא בשימוש כבר 1,500 שנים, האינדיאנים הכירו אותו, הוא בעצם נחשב לצמח מרפא. והאינדיאנים מאוד העריכו את יכולת הריפוי שלו, סגולות הריפוי שלו למחלות סכרת ומחלות נוספות, ובשנים האחרונות, ב-35 השנים האחרונות, היפנים ביצעו עם הצמח הזה הרבה מאוד מחקרים שאכן הצדיקו את שמה הם אומרים? המחקרים המדעיים שבוצעו על ידי היפנים הוכיחו באופן חד משמעי כמה דברים מאוד מעניינים. קודם כל, הוכיחו שלצמח יש יכולת לאזן את רמת הסוכר. ואכן, הצמח הזה יכול לשפר את מצבם של חולי הסכרת. הוכח במחקרים שהצמח הזה יכול להשפיע לטובה על על ערכי לחץ הדם שלנו. וכמו כן, הצמח הזה התגלה כבעל יכולות אנטי-בקטריאליות, הוא עוזר מאוד לזיהומים שונים, ועוד כמה נושאים שהוכחו במחקרים מדעיים. מה שקורה היום, ב-35 השנים האחרונות, ביפן הסטיביה ממש מאומצת שם. 40% מהממתיקים ביפן מומתקים על ידי סטיביה. אפשר למצוא ביפן אפילו קולה. דיאט שממותקת בסטיביה, גלידה, מסטיקים. אז זה שווה לשתות את הקולה עם הסטיביה? מה את אומרת? קולה לא שווה לשתות בכל מקרה. וקולה דיאט היא בוודאי הרבה יותר גרועה, בגלל שהאספרטיים שבקולה הוא באמת הוא הממתיק הכי מזיק שיש. אבל אם יש אפשרות לשתות קולה עם סטיביה... טוב, אין לנו את האופציה הזאת כרגע. אבל אין סיבה שלא תהיה לנו את האופציה הזאת. בגלל שאם ביפן אפשר לעשות את זה, אין שום סיבה שאצלנו אי אפשר יהיה לעשות את זה. ואני מאמינה שאם מודעות הציבור תלך ותגדל, אז יהיה גם לחץ שיופעל על יצרני המזון, סוף סוף לספק לנו מזון בריא. כן. עם סטיביה. אז אנחנו עוד נמשיך ונדון בנושאים המרתקים האלה, ואני ארצה לשמוע ממך, דוקטור יוספה אברהם, על ההתפתחות בתרופות לירידה במשקל שאת עוסקת בזה, ועוד נושאים. אבל קודם ליאורה גושן מביאה את עדכון החדשות, נשמע פרסומות, ואחרי זה נחזור אליכם. עכשיו 8:35 בקירוב, אתם מאזינים לתוכנית לבריאות. אנחנו עוסקים בשעה הזאת הרבה בענייני תזונה. דיברנו על הממתיקים המלאכותיים, ולא גמרנו את הנושא הזה, אז אנחנו ממשיכות. שלושתנו באולפן נמצאת דוקטור יוספה אברהם, ולאה רזניקוביץ' ואני, ואנחנו דנות בנושא הזה של באמת הממתיקים המלאכותיים, באמת, חוץ מהעניין של עלולים להזיק, למי באמת הם
היית אוסרת לקחת אותם? הייתי אוסרת לקחת אותם לכולם. כן. אבל באופן מיוחד, האיסור צריך לחול על חולי סכרת. מסתבר שחולי סכרת ניזוקים מהממתיקים המלאכותיים הרבה יותר מאשר כלל האוכלוסייה. הם גם רגישים יותר לכל המפגעים בגלל הבעיה שלהם. והנושא הזה מוכר על ידי אגודת הסכרת האמריקאית, שיצאה בשנים האחרונות בהכרזה לחולי הסכרת להעדיף צריכה של סוכר, צריכה מועטה של סוכר על פני ממתיקים מלאכותיים. ולמה זה בעצם קורה? מסתבר, וכל הדברים האלה בעצם מסתמכים על תוצאות של מחקרים מדעיים שבוצעו בשנים האחרונות. מסתבר שהממתיקים המלאכותיים משבשים בצורה חמורה מאוד את המערכת ההורמונלית שלנו, ולכך יש השלכות באיברים שונים. קודם כל, בלוטת התריס, שהיא הבלוטה שאחראית על חילוף החומרים, מסתבר שהיא מושפעת באופן מאוד רציני מהממתיקים המלאכותיים. כל התפקוד שלה משתבש, ההורמונים שלה משתבשים, והדבר הזה גורם ישירות בעצם להאטה של חילוף החומרים וכמובן להשמנה. נושא נוסף שהוא מאוד מעניין, בשנים האחרונות התגלה מנגנון שאחראי להרגשת ההרעה והסובה. זה משהו שהוא יחסית חדש, לא ידוע עליו לפני כמה שנים. מסתבר שיש מנגנון כזה שעוזר לגוף לבסט את הרגשת ההרעה והסובה. יש שם כמה הורמונים שלוקחים חלק בנושא הזה, ואחד ההורמונים הוא הורמון מאוד מעניין שנקרא לפטין. זהו בעצם הורמון שנקרא הורמון הסובה. הלפטין משתחרר מהקיבה אחרי ארוחה. והכוונה שלו, המטרה שלו היא בעצם להביא מסר אל המוח שאנחנו שבעים. מסתבר שהממתיקים המלאכותיים מבלבלים אותו, משבשים את התקשורת הזאת לפטין מוח, והתוצאה הישירה היא אכילת יתר. זה ממש את מומחית בזה, נכון, דוקטור יוסף אברהם? כן, כן. הלפטין מופרש מתאי השומן, וזה כאשר אנחנו אוכלים הרבה, וגורם לשינוי מופרש, מגיע להיפותלמוס, שזה מרכז האכילה במוח, והוא גורם בעצם לשינוי ביחס בין גנים שהם אנורקסוגנים ואורקסוגנים. כלומר, בין אכילה לבין חוסר אכילה. אנורקסוגנים מונעים שאכילה, כאשר אורקסוגנים גורמים לעודף אכילה. ונוסף לכך מופרשים ממערכת העיכול לחומרים כמו PYY. כל החומרים האלה הם בעצם מקנים הרגשה של סובה. והממתיק המלאכותי בעצם גורם לכך לשיבוש, כלומר הוא לא מקנה הרגשה של סובה, ולכן הראו שגם אנשים משמינים כתוצאה מכך שהם צורכים את הממתיק המלאכותי. אז אני רוצה קצת לדבר איתך, כבר הזדמנת לנו לאולפן. אמרנו שאת עומדת בראש קבוצה יחד עם פרופסור בארי, כן. כן. להיות בארי, כן, שאתם מפתחים תרופה לירידה במשקל. במשקל, כן. אז אולי אבל עוד דבר אחד שגם זה את מומחית בו, זה העניין של השמן דגים, שאתם גם עוסקים בו, נכון? כן, אנחנו... שזה היום מאוד מעניין את הציבור. אוקיי, מה שאנחנו עובדים זה בעצם, אנחנו עובדים הרבה על נושא של הפרעות אכילה, ומודלים לאנורקסיה בחיות מעבדה. אנחנו פיתחנו 3 מודלים לאנורקסיה שמחקים אספקטים של המחלה בבני אדם. זה ה-diet restriction או הגבלת מזון, זה ה-activity, ה-over-activity שעושות החולות עם האנורקסיה בכדי לרדת במשקל, וה-separation stress שזה בעצם מחכה את הדיכאון שעובר על החולות באנורקסיה. ואנחנו הראינו שבעצם כאשר נותנים לחיות diet restriction to 60%, כלומר כמות מזון שמורידים ממנה 40% מכמות הקלוריות, אז בעצם יש שיפור קוגניטיבי של החיות, ואנחנו מודדים את זה במייזס, וכאשר אנחנו מורידים עוד 20% מכמות הקלוריות, יש הרעה קוגניטיבית. וניסינו לחקור מדוע זה קורה. והראינו שכאשר אנחנו נותנים לחיות האלה שנמצאים בהרעה קוגניטיבית ובכמות מזון מעטה של 40% diet restriction, נותנים להם טיירוזין,
שזה חומצה אמינית שהיא פרקורסור לקטכולמינים. אנחנו גורמים לשינוי, לרוורסיה של התהליכים הקוגניטיביים במוח. כלומר, זאת לשיפור אומרת, קוגניטיבי. פחות אוכל, פחות פעילות קוגניטיבית, פחות מוח. ככה, כאשר את עושה, נותנת כמות מזון... עשיתי את זה גס, לגמרי. כן, כאשר את נותנת דיאטה מתונה, אז יש שיפור קוגניטיבי. כמו diet restriction to 60%, יש שיפור קוגניטיבי ושיפור פיזיולוגי. כאשר את נותנת דיאטה יותר חמורה, את גורמת להרעה קוגניטיבית ופיזיולוגית, שאת יכולה להתגבר עליה לא על ידי מתן מזון, אלא בלבד על ידי מתן של טיירוזין, שזה פרקורסור לקטכולמינים, לנורופינפרין ודופמין במוח. מה? כן. מה זה? ואנחנו בעקבות זאת עשינו ניסיון קליני בחולות עם אנורקסיה, יחד בשיתוף פעולה עם תל השומר, וקיבלנו באמת שיפור עם הטיירוזין בחולות אנורקסיה, חולות קשות של אנורקסיה עם BMI של 15. אותו דבר עשינו לגבי טטרה-הידרוקנבינול, המרכיב הפעיל של הקנאביס, שנתנו אותו בשיתוף פעולה עם פרופסור משולם, נתנו אותו לחולות קשות עם אנורקסיה, שאנורקסיה זה מחלה שגורמת בעצם למוות, וזה עשינו בשיתוף פעולה עם פרופסור יעל לצר מרמב"ם, וקיבלנו גם כן שיפור של אותן בנות שחולות עם אנורקסיה. כן. אז תגידי לי מילה, כי ממש אנחנו מתקרבות לסיום, תגידי לי מילה על השמן דגים. השמן דגים זה מאמר שאנחנו עומדים לשלוח עכשיו אוטוטו, זה ממש חם מהתנור. ראינו שכאשר אנחנו מוסיפים שמן דגים למודל לדייט רסטריקשן, להגבלת מזון חמורה, השמן דגים בעצם גורם לכך שקודם כל החיות שהיה להם הרעה קוגניטיבית, יש שיפור קוגניטיבי של אותם חיות. ולמה חשוב השיפור הקוגניטיבי? כי הבנות באנורקסיה מסתכלות במראה ורואות עצמן שמנות. כן. ואותו דבר לגבי הבנות השמנות שרואות עצמן... אז כן. שמן דגים זה טוב. שמן דגים נותן אפקט של סובה ומשפר את המצב של הגנים שמופרשים בהיפותלמוס ונותנים אפקט של סובה. טוב. אני רואה שאני אצטרך להזמין אותך עוד פעם לדבר על הפיתוח של התרופה על ירידה במשקל. אז לסיום, לאה, במילה אחת. חשוב לי מאוד להעיר הערה נוספת לחולי סכרת. חשוב מאוד שחולי הסכרת שידעו שהממתיק המסוכן ביותר עבורם הוא בעצם האספרטיים, שהוא הממתיק הנפוץ ביותר. מסתבר שבאספרטיים, החומרים שמרכיבים את האספרטיים, הם בעצם מהווים מעבירים עצביים. וצריכה של אספרטיים מגדילה את הריכוז של המעבירים העצביים, ובעצם גורמת להגדלת הסיכוי לנוירופתיות ולעיוורון אצל סכרתיים. וואו, הרבה מושגים. אז אני מאוד מודה לכם, בנות. תודה רבה. דוקטור יוספה אברהם ולאה רזניקוביץ'. עד כאן המהדורה הראשונה של התוכנית לבריאות לשנה הזאת, שנת 2010, לעשור הזה. ז'קלין אלקיים, אהוד סטמלר ואני עופרה נחמד. מאחלים לכם, שיהיה לכם כל השנה הזאת וכל העשור הזה בריאות והרבה שמחת הלב.